אומר השאלה הקדוש, כל חנוכה זה להוציא את החושך שיש בתוכך. זה לבקש מהקדוש ברוך הוא אבא, באנו חושך לגרש. באו לי שתי חבר'ה ירושלמים, חבר'ה שאני מאוד, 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 מאוד אוהב, מאוד אוהב. אז הבחור שעמד אמר, אני רוצה לדבר בשמו, על מי, וזה, בסוף אמרתי, תקשיב, זה עליך? התבייש, התחיל לבכות, אמר לי, כן, זה עליי. אמרתי לו, מה, מה החיים שלי, מה כפרה עליך? אמר לי, אני ואח שלי, ככה, ככה, אי אפשר להפריד בינינו. האחים הכי טובים בעולם. אמרתי לו, מה קרה? אמר, לא יודע, אני, מה אני אגיד לך, אני עברתי גירושים קשים, כונס נכסים לקח לי את הבית, נשארתי בלי רכבים, שתי חנויות שלי נסגרו, שני הילדים שלי, פעם, באף פעם באים אליי, ואח שלי, מה אני אגיד לך, הרב, שיהיה בריא, אני אוהב אותו, זה אח שלי. נשוי, ארבע ילדים. אשתו כל שבת מלטפת אותו, חיים שלי, אהבה שלי, מלך שלי, אוצר שלי, יהלום שלי. אומר, ואני כל החיים אני אבוא ככה. את לא יודע מה קרה? הוא אומר, אני לאחרונה בתפילות בבית כנסת מתפלל שהוא ייפול. אמרתי לו, מה? אני כן, אני רוצה להוציא את זה מהלב שלי, הרב, אני אוהב אותו, זה אח שלי. אם הוא מחר ייפול, אני אעזור לו, אני אקח ממנו, בשבילו אני אקח בהלוואה בריבית, אני אקח. אמרתי לו, אז איך כך? אומר, לא יודע, רב, אני לא יודע, אני נטרפה דעתי, אני לא יודע איתך, אני מקנה לו. התחלתי להרגיע אותו, הבאתי לו... אנשים חושבים שאול המלך היה בן אדם קטן. אנשים חושבים שאול, וואה, רדף אחרי דוד, זהו, חס שלום, סדרה אחת. רבותן, ספר שמואל, הקדוש ברוך הוא, בת כל צד השמיים, אמרת, בחיר השם היה שאול. בחיר השם. לא היה כמו במידות, לא היה כמו בתורה, לא היה כמו במצוות, לא היה כמו באהבת השם יתברך. נת, שאול זה היה, תבינו, שאול היה קצת גאווה, ימים, שאול מתחבא, לא מוצאים אותו, איפה הוא? תפסיקו לשיר, אני אכנס. תבינו איזה רמת קדושה הייתה שאול המלך. בחיר השם, הקדוש ברוך הוא בחר בו. מלך על ישראל שאול. יוצאים ממנו קודשי קודשים, יונתן. שהמשנה כותבת, אהבה שאינת לא בדבר. אהבת דוד ויונתן, יונתן זה הבכור של שאול. זה שאול אהב את דוד באהבה שאומר לו, תראה, כשבאדם אוהב מישהו, איך אתה יודע שהוא אוהב מישהו? איך אתה יודע שהוא אוהב אותו? הוא נותן לו את הבת שלו. מי נותן את הבת שלו למישהו לא אוהב? שאול המלך נותן לדוד את מיכל בת שאול. הוא אומר לו, זאת הבת שלי שלך. זה אהבה או לא? זה אהבה הייתה ביניהם. ויום אחד, נשים שרות, נשים, התחילו לשיר שירים. הכה שאול באלפיו, ודוד ברביבותיו. מה הוא שומע? נשים מהללות. מה אמרות? שרות שירים. שאול הזה בשפה שלנו? אין, שאול הזה מלך, מלך. הוא יכול להרוג אלפים, אבל דוד יכול להרוג מאות אלפים. אומרת הגמרא, השתבשה דעתו. אמר, עוין לי עשית אותו זה. מאותו יום, מאהבה לדוד נהיה עוין, מאוהב לאויב. אך אמר, אם אני אתפוס את דוד, אני קורא אותו. בדף אחרון. למה? נכנסה בו קינה. אדם מדיק את הנרות בחנוכה, תגיד לקדוש ברוך הוא אבא, גרש את החושך ממני. אני יש לי קנאה לאנשים, אני לא יכול, אני מקנא לאנשים. תוציא את זה ממני. קשה, כשאול? אתה יודע כמה קשה לקנאה, אתה יודע מה זה קנאה? איזה דירוף. אומר אורחות צדיקים, המקנה הורס למישהו מקנה את החיים, אבל ביותר הורס לעצמו. אתה הורס לך את החיים. רבי יצחק, אתה לא מספק מכלום, דין הרוב שלי, אין לו סיפוק משום דבר. למה? כל מה שיש לו, הוא מסתכל מה יש לאחר, זה לא משנה לו מה יש לו. כמה, כמה קשה הקינה. רשי אומר במקום, על זה שזרקו את האח לבור, מה רשי כותב במקום? הרי ראובן מה עשה? זרק את האח שלו לבור. מה האחים אמרו? בואו נהרוג את היוסף הזה. מה אמר ראובן? ככה רשי אומר במקום. אם יוסף צדיק ואבא שלנו צודק, אז מי יכול לגעת בו? לא נחשים ולא עקרבים ולא דובים ולא יער ולא סולר. זה ייכנס לבור, יחיה בבור, יצא חי. כי הוא צדיק. מה ממית? החטא או הנחש? החטא ממית. אמר, ואם האחים שלי צודקים, שזה שיחק אותה לאבא וזה איי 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 איי, אז הנחשים ייתנו לו נגיסה ויגמרו אותו. צודקים. אומר הזוהר, לא כמו רשי. אומר הזוהר, תבינו על מי מדובר. שבטיה,
זה יצאנו ממנו. זה יצאנו מהם. זה קודשי קודשים, זה כל פרצה שאתה בא, אתה רואה, דן, השבטים קרויים לך, שמות של השבטים. גד, אתה רואה את השם. זה יצאנו מהם, זה כל ישראל מהם. 12 שבטיה, 11, 10 דבריה, 9, אתה שר אותם. הם כינו לאח שלהם. הזוהר הקדוש אומר לא כמו רש"י. אומר, למה זרק אותו לבור? אמר ראובן, אם אני קלטתי שהם נתקנו בו, הם נכנסו לקינה זו, קינה זה לשרוף. אמר, אם אני זורק אותו לבור, והוא ימות בבור, אני אביא גופה לאבא. אבל אם אני אשאיר אותו לאחים שלי, הם ישרפו אותו. לא יהיה לי מה להביא לאבא גופה. למה? כי הם נתפסו קינה. אומר, משה רבנו, לבורא עולם, אני אוהב אותך אבא. משה רבנו, איש האלוקים. חציו אדם, חציו אלוקה. אומר משה לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, ואני עושה הכל בשבילי, כל מה שאתה אומר אני עושה. דבר אחד תעשה בשבילי, תן לעם ישראל שלי את חנוכה. שהם יעמדו מול הנרות בחושך, יבקשו אבא, גרש אותנו מהחושך, הנה הפתח, תוציא אותנו מפה מהר. כי עם ישראל יהיה בכזה נמיכות, כזה מקום נמוך. בכזה שנעבור כבר בלי להבין לשמאל. אפילו ימינה כבר זה שמאלה. אומר, אז יש חנוכה. חנוכה זה להזכיר לך, תעבור משמאל לימין. איך? תדליק את הנרות, תתחיל להעיר את האור, זה עוד, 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 עוד. אתה בסוף ציין בימין, עם אור גדול, אבל תתחיל להדליק. תתחיל לבקש, אבא, תוציא ממני את המידות הרעות בלב שלי. תוציא, אני מקנה למישהו, אני לא חי עם זה, אבא. אני יודע שאני עושה לא רע, מאחל לא רע, ואני בעצם, רע לי, אני לא חי עם זה. אין לי הסתפקות. זה חנוכה.